זה הסרטון השני בסדרה שמתארת איך החשמל שינה את העולם שלנו. בסרטון הראשון דיברנו על הפצת אנרגיה, בסרטון הזה נדבר על תקשורת. הצורך לתקשר מרחוק עתיק כמעט כמו האנושות. בני אדם השתמשו במהלך השנים בכל אות שאפשר לייצר במקום אחד ולקלוט אותו במקום אחר. אותות קוליים כמו תופים היו כנראה הראשונים, ואחריהם הגיעו האש והאשן, ואותות רבים נוספים במהלך השנים. בסרטון הזה ננסה להבין איך החשמל שינה לגמרי את פניה של התקשורת. אז מה אנחנו צריכים כדי שמערכת תקשורת תעבוד? בגדול אנחנו צריכים ארבעה מרכיבים. אנחנו צריכים אפשרות לייצר אות במקום אחד, אנחנו צריכים אפשרות להעביר אותו למקום אחר, אנחנו צריכים אפשרות לקלוט אותו במקום האחר, ודבר אחרון, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לפרש אותו. זהו, זה בערך הכל. האם החשמל יכול ליצור גם כאן את המהפכה אותה הוא יצר בכל הנושא של הפצת האנרגיה שעליו דיברנו בסרטון הקודם? אז כבר בתחילת המאה ה-19 אפשר היה לזהות כמה תכונות שרמזו שזה בדיוק המצב. הוא עבר במהירות ממקום למקום, וזה מאוד מתאים למערכת טלקומיוניקציה. הוא נשאר כלוא בתוך מוליכים, וזה מצוין כי יכלנו לדאוג בדיוק מאיפה לאיפה הוא יזרום. ולא פחות חשוב, כבר בשלב ההוא הלכנו והשתפרנו בייצור שלו. עכשיו שאלסנדרו וולטה המציא את הוולטאיק פייל, שהייתה בעצם הסוללה הראשונה, יכלנו לייצר אותו כמעט בכל מקום. השאלה הגדולה שנשארה בשלב ההוא, זה האם נוכל לזהות אותו בצורה טובה כשהוא מגיע. גם אחרי שהוא עבר מוליכים מאוד מאוד ארוכים, וכשזרמים מאוד מאוד קטנים הגיעו. אז כמו שאמרנו, זיהוי הייתה נקודת המפתח אם רצינו שהחשמל יהפוך לדרך שבה אנחנו מתקשרים מרחוק. אם זה הייתה אש, מישהו היה צריך להיות בתצפית כדי לזהות את האות ולפרש אותו. אם רצינו לשלוח זרם חשמלי בתור האות שלנו, היינו צריכים להיות מסוגלים לזהות את הזרם החשמלי הזה, וזה לא הייתה משימה פשוטה בתחילת המאה ה-19. קשה לנו לדמיין, אבל מערכות התקשורת הראשונות השתמשו בתמיסות חומציות כדי לזהות את הזרם החשמלי. כשהוא היה מגיע, היו מופיעות בועות קטנות, וככה ידעו שהגיע זרם חשמלי. האלקטרומגנט של ויליאם סטרג'ן עמד להתחיל מהפכה. האלקטרומגנט הוא סליל של מוליך שמקבל תכונות מגנטיות כשזורם דרכו זרם חשמלי. ברגע שהוא הופיע, התאפשרו מכשירי גילוי חדשים ומתוחכמים, כשהראשון שבהם הייתה פשוט מחט של מצפן, כמו שאפשר לראות בדוגמה למטה. בערך באותו זמן הומצא גלוונומטר המראות, שאפשר לזהות גם זרמים מאוד מאוד קטנים בעזרת הזזה של מראה שהיטטה את הכיוון של האור. מחטים נאות היו הדרך המקובלת באותה תקופה, ובהתחלה היו צריכים בני אדם שיזהו את התזוזה של המחטים, אבל יותר מאוחר הומצאו מנופים קטנים שזזו בעזרת הכוח האלקטרומגנטי, שיצרו כתמים קטנים של דיו על פיסות נאות של נייר, כמו שאפשר לראות בסרטון הקצר למטה. הצעד הגדול הבא ומהפכני לא פחות הייתה המצאתו של הממסר החשמלי ב-1835. ההמצאה מיוחסת לג'וזף הנרי, מדען אמריקאי, שפיתח את האלקטרומגנט להתקן שימושי קטן, שבתוכו הזרם הקטן שמגיע מפעיל בעזרת הכוח האלקטרומגנטי מנוף קטן, והמנוף הזה סוגר את הזרם במעגל חשמלי נוסף, נפרד. זה פתח את האפשרות למעגלי זיהוי חדשים ומתוחכמים שיכלו לא רק לזהות את הזרם שמגיע, אלא גם ליצור פעולה נוספת כשהזרם מגיע. אז כמו שתיארנו, מערכות הזיהוי הלכו והתפתחו במאה ה-19, ומערכות התקשורת שהתבססו על מערכות הזיהוי האלה התפתחו במקביל אליהן, והשימוש בהם הלך והתרחב עם הזמן. המערכת המסחרית הראשונה שנכנסה לפעולה הייתה מערכת הטלגרף של קוק וויטסטון, ששימשה
שנכנסה לשימוש ב-1835 ושימשה בתפעול של מערכת הרכבות באנגליה. המקלט במערכת הזאת כלל מספר מחטים שנעו בעזרת סלילים אלקטרומגנטיים והצביעו על אותיות שונות. מספר המחטים היה שווה למספר הקווים שנמתחו בין התחנות השונות, לכן לא כל האותיות נתמכו. המערכת הזאת קיבלה פרסום חיובי במיוחד ב-1845, כשבעזרתה נתפס הרוצח ג'ון טאוול על ידי זה שאותתו מראש לתחנת פדינגטון אחרי שהרוצח עלה לרכבת לכיוון לונדון. תקשורת בין יבשות היה האתגר הגדול הבא. אנחנו צריכים להבין, עד לאותו זמן, כשהיה מדובר במרחקים מאוד מאוד גדולים, הודעות נשלחו כמו כל סחורה אחרת בעזרת אוניות, ולקח להן לפעמים שבועות להגיע. הניסיון הראשון בתקשורת טרנס-אטלנטית התרחש ב-1858, אבל זה לקח עד סוף 1866, כדי שמערכת תקשורת קבועה עובדת תהיה פרוסה בין צפון אמריקה לבין אירופה. קשה לנו לדמיין היום, אבל מדובר בהישג הנדסי עצום בתקופה ההיא. רק נסו לדמיין ספינות מיוחדות שנבנות כדי לסחוב את הקבל העצום באורך של יותר מ-3,200 קילומטר, וצריכות להניח אותו על קרקעית הים בעומק של יותר מ-3 קילומטר. כאן בתמונה אפשר לראות את ספינת הקיטור, ה-Great Eastern, כשמסבים אותה להיות ספינה שתניח את הקבל. דמיינו קבלים נקראים ועובדים בים, וספינות נשלחות כדי לחפש אחרי הקווים השקועים, וכסף שצריך לגייס שוב ושוב אחרי כל כישלון, וכשהקו כבר מונח, דמיינו שני מהנדסים בשני צידי הקו, צריכים לפתור בעיות תקשורת, כשהקו הוא דרך התקשורת היחידה שעומדת לרשותם. כשהמשימה הושלמה והקו היה מונח, הודעות טלגרף לקחו רק כמה דקות כדי להגיע בין שתי היבשות, במקום מספר שבועות שלקח להן פעם בעזרת ספינות. מעניין לציין שהגיבור העיקרי מאחורי ההישג הענק הזה לא היה מהנדס או מדען, אלא איש עסקים יזם אמריקאי בשם סיירוס ווסטפילד. הצעד הגדול הבא היה פיתוח התקשורת האלחוטית, והוא קרה רק בתחילת המאה ה-20. כשהצורך במערכות תקשורת הלך והתחזק גם לצרכים צבאיים וגם לצרכים מסחריים, ההתבססות על קווי חשמל ארוכים עבור טלגרפיה נעשה לא נוח ומאוד מגביל. איך נוכל לתקשר ככה עם כל אי מרוחק או עם ספינות בים? מה שהופך את סיפורה של התקשורת האלחוטית לסיפור מעניין במיוחד, זה שבניגוד לפיתוחים והמצאות קודמות שדיברנו עליהם, הפיתוח הזה הובל כולו על ידי המודלים המתמטיים של מתמטיקאי ופיזיקאי סקוטי מבריק בשם ג'יימס קלרק מקסוול, שחזה את קיומם של הגלים האלקטרומגנטיים והתבסס על המשוואות המתמטיות שלו, משוואות מקסוול, משוואות ומודל שהוביל מדענים גדולים אחרים כמו היינריך הרץ ואוליבר לודג' להוכיח שהגלים האלה אכן קיימים, ולאנשים כמו וילהלמו מרקוני לפתח מערכת טלגרף אלחוטית עובדת שמתבססת על הגלים האלה. חשוב להבין שתקשורת אלחוטית דרשה מעגלי זיהוי רגישים יותר ושונים מאלה שדיברנו עליהם, ומרקוני, שהיה מודע למגבלות של עצמו, גייס לעזרתו את העזרה של פרופסור בשם ג'ון אמברוז פלמינג, שתרומתו לבנייתה של המערכת האלחוטית העובדת הייתה עצומה, וכללה בין השאר את דיודת פלמינג, הדיודה הראשונה שמבוססת על שפופרת וקום, שבעקבותיה פיתח ליד פורסט בארצות הברית את הטריודה הראשונה, שהיא כבר הייתה ממש הבסיס לכל האלקטרוניקה שאנחנו מכירים היום. המכשירים האלה, הטריודה והדיודה,
אפשרו זיהוי של תקשורת אלחוטית על ידי פעולות פשוטות של הגברה ושל אישור זרם. אז זהו, סיימנו את כל הדרך הארוכה מאותות של אשן ועד תקשורת אלחוטית, ואני מקווה שאנחנו מבינים עכשיו טוב יותר את התפקיד הדרמטי שההבנה שלנו בחשמל ובדלים אלקטרומגנטיים מילאה במהפכה הזאת. זה היה הסרטון השני מתוך סדרה של ארבעה שמתארים את הדרך שבה החשמל שינה את העולם שלנו. אם עוד לא ראיתם את הסרטון הראשון, אתם יכולים להקיש על הקישור למטה. אם אתם רוצים לדעת על הסרטונים הבאים שלי, תירשמו בעזרת הקישור שנמצא בצד שמאל. להתראות.